טוב, אנחנו ממשיכים. בטח ראיתם בסקרים האחרונים שאורלי לוי, חברת הכנסת אורלי לוי, מקבלת 8 מנדטים, לא פחות, 8 מנדטים. בהתחלה זה היה 5, עכשיו היא כבר מתחזקת, עולה 8. ומן הסתם שאלתם את עצמכם מאיפה, ממה? כי היא לא מתראיינת כמעט בכלל, עוד מעט נקבל נתונים מדויקים על הרעיונות שלה. וגם, היא סיעת יחיד כולה, לא באיזו מפלגה גדולה מדי. אז מה סוד הקסם של אורלי לוי, והאם זה הולך להיות הדבר הבא בפוליטיקה הישראלית? דפנה ליאל, חדשות 2, שלום. היי, תילה. אורלי גולדקלנגה, והקור ראשון שלום לך, ומני אברמי, מנכ"ל יפעת, עם הנתונים האלה על ההופעות של אורלי לוי. דפנה, אני נופל ישר עלייך, כי אתם אשמים בדיון הזה, בחדשות, עם הסקר הזה. ואני רוצה להבין, זה בטון? זה 8 מנדטים שהולכים איתה כל הכוח? תראה, היא רק התחילה, אז נורא קשה לדעת, זה נורא ראשוני, וכשהדברים הם, אתה יודע, אם אנחנו לוקחים מפלגות שקיימות 50 שנה, אז מן הסתם המנדטים שלהם יותר יציבים מהמנדטים של אורלי לוי, זה מאוד פריך בשלב הזה. אבל כן, זו מגמה, והרבה פעמים אנחנו אוהבים להסתכל על המגמות, אם היינו רואים איזושהי תנודתיות, היינו פחות בטוחים בזה, אבל אורלי לוי מתחזקת, היא מסתמנת, כי כמעט כל מערכת בחירות יש איזו מפלגה שהיא המפלגה המשפיעה. יש הסבר? יש הסבר מדעי, אני מדבר, כרגע, שמדברים מהסוקרים. תראה, אני חושבת, אני גם מדברת עם אנשים שמתכוונים ורוצים להצביע אורלי לוי, ונסה להבין קצת למה, אז קודם כל אני חושבת שזו הצבעת מחאה קלאסית, כי היא לא פה ולא פה, ומצד שני היא מוכרת. אז זה מאוד עוזר לה, ואני גם חושבת שאני עוד מעט תראה את הנתונים על ההופעות בתקשורת, אבל לדעתי הן לא רבות, בטח ביחס לפוליטיקאים אחרות. ממש לא רבות, ממש לא רבות. נכון, ואני חושבת שזה סוד הקסם, כי כל אחד מסתכל עליה ויכול לראות בה את מה שהוא בוחר לראות בה, כי הוא לא באמת יודע. היא לא חשופה, כלומר, היא לא חושפת את עצמה יותר מדי לביקורת. נכון, זו טקטיקה שהכרנו אותה מאריאל שרון, הכרנו אותה מפוליטיקאים אחרים שהחליטו... נתניהו? שלא מתראיין יותר מדי. נכון, אבל נתניהו כן חשוף, והעמדות שלו ידועות, יש סוג אחר של אינגייג'מנט לנתניהו, אבל אני חושבת שהעמימות הזאת היא מאוד משרתת אותה, היא מאפשרת לכל אחד לבנות לעצמו איזה פנטזיה בראש. יפה. אז מני, דפנה אמרה נתונים, בוא נשמע את הנתונים, זאת אומרת, אנחנו רגילים שאם אתה לא נראה, אתה לא עושה. עשית ולא פרסמת, לא עשית, האומנם. אז זהו, אני בדרך כלל מגיע לכאן עם גרפים ואומר, תראה כמה חשיפה, ולא היה מה, לא מצאנו כלום, כלומר... כלום? אשכרה כלום? מה זה כלום? מה, הייתה פה לפני 1.5 שנה, אני זוכר את היום. אז אנחנו עושים דרך מדדים כאלה, אחת לחודש, אחת לרבעון, על הופעות של חברי כנסת, וממש מדרגים אותם, היא במקום ה-92. בסדר? עד הסקר הראשון של 5 מנדטים, אחרי 8 מנדטים. וגם מהסקר הראשון התראיינה על הסקרים בעיקר. ולא מדברים עליה גם? לא מדברים עליה. כלומר, היה לה כמה פיקים כשהיא עזבה את ישראל ביתנו, ופה ושם פיק, אבל שום דבר. כלומר... זה מעניין ומוזר ושונה, אורלי, כי את יושבת בפאנל, גם דפנה, אבל אתם יושבות שלכם בפאנלים כאן אצלנו, בדירוגים. עכשיו... הפרשנים נותנים לציונים גבוהים, והציבור בסקרים תמיד כמעט מכניס אותה לשלישייה הפותחת. אז בואי אני אגיד לך בשלוש מילים, אמנון ליפקין שחס. זה מה שעבר לי בראש. אם אתם זוכרים, כשהוא היה מועמד לראשות ממשלה ישירה, זאת לא מחמאה גדולה מדי. זה אזהרה קטנה. הוא זכה לראשות הממשלה בסקרים עד שהוא פתח את הפה. וכשהוא פתח את הפה בהקשר הזה, הוא פשוט צלל. וכמובן בסוף גם לא ניגש אפילו. זאת אומרת, המועמדות הייתה רק בסימן שאלה בזמנו. הוחלפה לחלוטין. ולכן אין מה להתרגש, היא עוד צריכה לעבוד קשה. למה בכל זאת בדירוגים שלנו ובדירוגים כנראה של העם, היא בכל זאת מצליחה? כי בכל זאת היא לא רק לא זה ולא זה, היא גם כן זה וכן זה. היא ידעה להפנות עורף לליברמן כשהוא בגד, לא בגד בה, הוא רימה אותה. מי שמצליח הצליח ליברמן, עזוב ימין ושמאל, אז הוא כנראה עם כוח, וזה מה שהיא משדרת. יש לה ניסיון מהבית, יש לה, זאת אומרת, היא חיה חיים פוליטיים מינקות, יש לה ניסיון, היא הצליחה לשכנע אותנו שהיא בקטע החברתי לא משנה ואף אחד לא יזיז אותה מהמסלול שלה, ואיכשהו לא דבק בה שהיא עזבה את ישראל ביתנו בגלל עניין תיקים. איכשהו זה נהיה, כן השתכנענו כאילו אידיאולוגי, וזה הולך איתה. אבל רגע, רק התחלנו, וצריך לזכור שהרבה משווים על היא לא אומרת כלום, זה ריק, זה לא ריק. גם יאיר לפיד לא הגיע בגלל המון המון ותק או הצלחה בהמון תיקים אחרים, לפני שהוא הפך להיות ללא פחות אלא למועמד לראשות הממשלה. היא לפחות בינתיים לא אומרת את זה. היא רוצה להביא שינוי, כנראה כשרה. דפנה. בואי נרגע נדבר שנייה על מה שקורה בפוליטיקה. כל פעם יש איזה טרנד חדש, זה לא מפתיע אף אחד, מאיתנו אנחנו כבר שואלים ותיקים. אנשים מחפשים משהו חדש. עכשיו, השאלה היא אחרת. מי נפגע מהכוכבת החדשה הזו? כולם. כולם נפגעים. כי היא לוקחת מכולם, היא לוקחת מימין, היא לוקחת משמאל. היא לוקחת, תראה, בוא נאמר, היא לוקחת מכולם,
והכי נפגעים זה שס, וכולנו, כי שוב, אם המגמה הזאת יימשך, ואורלי לוי תצליח למצב את עצמה כמפלגה החברתית האמיתית, ככה לא יכול להימחק. זה גם כן, אפרופו מפלגות יחסית חדשות וכדומה, אז הוא ממש ממש להימחק בסכן. להימחק עד כדי כך, זאת אומרת, יכול לבוא גל פתאום, צונאמי כזה, שאנשים ירגישו, וואלה, היא הדבר הבא, ולנטוש את החברתי התורן. תראה, גם בסוף מה שקרה בארצות הברית עם טראמפ, היה בזה לא מעט אלמנט של הצבעת מחאה, לדוגמה. זה יכול להיות משהו מאוד מאוד רחב, הצבעת מחאה, להגיד, נמאס לנו מהממסד, נמאס לנו מהפוליטיקאים האלה שכל היום רבים, ימין, שמאל, מסתננים, בגץ. נמאס לנו, אנחנו רוצים מישהו שידאג לנו, לציבור, לעם, ואז אתה יכול לראות פה סחף מאוד משמעותי לדעתי. אין לנו ויכוח לגבי זה, נכון? אני לא אומרת זה מה שיהיה, אני רק אומרת זה יכול להיות, ומי שיפגע זה המפלגות שעד היום ישבו על הנישה הזאת. אין לנו ויכוח על זה שמדובר בפוליטיקאית שנתפסת כחברתית, נכון? יש הסכמה פה סביב השולחן. היא ממש נכנסה לבקום החברתי. יפה, אני רוצה לשאול אותך משהו לגבי הסיפור הזה. כי אנחנו מדברים כל כך הרבה על חברה, וכלכלה, ועוני, וזה. בסוף הולכים להצביע על מה? מדיני וביטחוני. יפה, אוקיי. אז אבל עדיין הנושאים חברתיים תופסים 10-12 מנדטים בכל מערכת בחירות. כמה הנושאים החברתיים, החשיבות שלהם והכותרות, כמה הנושאים האלה תופסים בתקשורת? אני חושב שאם יש דבר נורא מעניין, ואנחנו מלווים את הסיקור של יוקר המחיה, הנושאים חברתיים בתקשורת מ-2011. ואנחנו נמצאים בנקודת השפל הגדולה ביותר. כלומר, התקשורת לא מסקרת יוקר מחיה יותר. הדבר היחיד שנוגע למחאה בזמנו וליוקר המחיה זה מחירי הנדלן. אתה לא תראה, אני אשאל לשלושתכם כמה עולה קוטג', אני לא יודע, אני בטוח שאתם לא יודעים. אתה לא תראה סיקור על מחירים בגופי התקשורת. סיקור יוקר המחיה הלך והתאדע, ואני חושב שבהפוך על הפוך זה גם איזשהו הסבר. אז איך זה תסביר לי? הציבור זה כן. משהו מוזר פה קורה. או שאנחנו מפספסים שוב את מה שקורה בציפור הישראלי. אני חושבת שאי אפשר לזלזל בזה שלאורלי לוי יש גם קסם. צריך לזכור גם את זה. יש לה קריזמה, יש לה קסם. היא נחשבת, זאת אומרת, עד עכשיו היא לא עשתה שום צעד שגורם לנו לחשוב שהיא לא אמינה. אז אם היא אומרת דברים טובים וחברתית, מה רע לנו? השאלה, שוב, באמת, כשנגיע לקלפי, בדיוק, אבל בוא נראה כשנגיע לקלפי, אם עדיין אנחנו נגיד איזה מאמי, או שנגיד, סליחה, אבל אני רוצה עכשיו את המפלגה החזקה, מדינית, ביטחונית, לפי האג'נדה שלי, לכאן או לכאן, מי שיפיל את ביבי, או מי שרוצה רק ביבי, ואז הרי ראינו שבשבוע האחרון של הבחירות אפילו הבית היהודי צללו, נכון. כי פתאום פחדו שביבי לא יהיה ראש הממשלה, והמון מצביעים שלו עברו בכלל לליכוד. אז כן. תראה, שוב, אני חושבת שהיא נהנית מאיזשהו וקום מנהיגותי. אני מסתכלת על אנשים של דוגמה, הם מצביעי שמאל מסורתי, אז הם אומרים, גבאי זה חצי כוח, לפיד, אנחנו לא יודעים באמת איפה הוא, מרץ, זה שמאלה לנו מדי, והיא יושבת על איזה מין מקום שהרבה אנשים יכולים, בדיוק, הרבה אנשים יכולים להרגיש איתו נוח, אני חד משמעית רואה בהצבעת מחאה, לא כי היא לא טובה. יכול להיות שהיא טובה, אבל את לא באמת יודעת שהיא טובה. את אפילו לא יודעת. אין משהו אבל נגדה. לא את אישית, אבל הציבור אפילו לא יודע, לדוגמה, מה האג'נדה שלה על הנדלן. האג'נדה שלה על הנדלן היא לדוגמה לקחת משכנתה ב-90%, שיש הרבה אנשים, אני בטוחה, שאמרו בסקרים שהם הולכים להצביע אורלי לוי, ואני לא בטוחה אפילו שהם בדיוק חושבים שזה המהלך הנכון. זה נשמע טוב. כן, אנשים שהם יותר שמרנים או כדומה. אני אומרת, אנשים לא באמת מכירים את העמדות שלה, אנשים לא באמת יודעים מה היא עשתה, ובעיקר מה העמדות שלה בנושאים. כל נושא, אני הסתכלתי קצת על ההצבעות שלה אתמול בערב, היא לא הצביעה בשום נושא קונטרוורסלי. פשוט לא הגיעה. לא הגיעה. ככה שאין לנו באמת דרך לדעת מי ומה היא. אני חושבת שברגע שידחקו אותה לקיר ויאלצו אותה להגיד, כל פעם שהיא תגיד משהו יכולה לאבד נתח. יכולה להגיד, אני בעד מסתננים, תאבד חלק מפה. תגיד, אני נגד בגץ, תאבד חלק משם. זאת אומרת, אנחנו מדברים על מספרים שהם עדיין לא נבחנו. שאלה כמה היא תצליח לא להגיד כלום עד שיגיעו לקלפי. זו השאלה היחידה. כמה זמן מהניסיון שלנו ככה תקשורת להתנפל על קודם כל, התקשורת תנסה, אני חושב שהיא יכולה, היא יכולה, היא יכולה להסתכל סביבה על מספר רב של פוליטיקאים בכירים, והיא יכולה ללמוד מהם איך לא להגיד כלום ולנסות למשוך את זה עד הבחירות, וזה בסדר. אבל כלומר, זה לא כל כך קל לא להגיד כלום. ראינו את לפיד על ההדתה שפעם הוא כן ופעם הוא לא, ושוב על החלל. אתה בסוף אתה מבוקר על זה שלא אומר שום דבר. ברגע שהוא פתח את הפה, הוא צלל. השאלה איך היא תמנף את זה. זאת אומרת, אם עכשיו היא תבוא עם זה, אתה יודע מה, אפילו לבוגי, לכל מיני כאלה, ותיצור לעצמה פתאום רשימה שהרשימה תראה רצינית, אז אולי תצליח לשמור משהו מזה. לעוף על זה למעלה. טוב, גבירותיי ואדוני, אני מבטיח לכם שבטח נדבר על זה המון גם בעתיד. תודה רבה לכם. תודה.